מה שייך לך, אף אחד יכול לגוע לך. ואם לגור, זה לא שייך לך. זה בדיוק ההסבר של העין צרה. יש לך את ההלק שלך, תהיה ותשמח בהלק שלך. אתה רוצה שהלק של השני? אז לא יתנו לך, כי לא, אין אדם נוגע מה שמוכל לחברו, כי לא נימה. והאמונה שאדם מאמין שהרי הכל השגעה פרטית, ואין שום רע. אז מילא הוא שמח בחסרון שלו, הוא שמח בקשיים שלו, הוא שמח בניסיונות שלו, שמח בהיסטורים שלו, אז מילא אדם ששמח ומתודה, אין לו זיווג מתודה, השתבש לך שאני זיווג, אז הוא יקנה מישהו? לא. אם קנה מי שאין לו אמונה. אדם שהוא מאמין שהכל לטובה, שהכל לטובה, אם השם יקים לי את הזיווג, זה טוב מאוד, תודה לשם, הוא כל יום אומר, עוד כל יום אומר תודה לשם, תודה לך השם שהקפת לי את הזיווג, אני מודה לך, השתבש לך לעד, אתה אוהב אותי ואתה מרחם עליי, אתה עושה את הכי טוב בשבילי, והקפת לי את הזיווג, זה הכי טוב בשבילי. הוא יקנה במישהו אחר, הוא לא יקנה במישהו אחר. לצלם הרב, הרבה הרבה אנשים חולים במחלה הזאת, קוראים לה קנאה, קוראים לה עין הרע, קוראים לה צרות עין, שרואים שבדור שלנו המחלה הממארת מתפשטת, מתפשטת. פעם שומעים, היו שומעים אחד בעיר חולה, כל העיר הייתה מזועזעת. היום שומעים ילדים קטנים חולים במחלה, ילדים. כל כך הרבה מחלקות נפתחו, מחלקות ש... משהו נורא. מזעזע. אני זוכר בעצמי, שמעתי את זה מהרב חשין עליו השלום, שהוא אמר, סרטן זה אותיות סרטינה, להסיר את השנאה והטינה מהלב שלו, לא שנאה, לא טינה, על אף אחד מעם ישראל, אז הוא לא יחלה אף פעם במחלה. איך נהיה המחלה הזאת? אבל הכל מידה כנגד מידה. אתה יש לך עין צרה, אתה רוצה הכל לעצמך, רק לעצמך אתה רוצה. אז זה טעים בתוך הגוף של הבן אדם, אסון ישראל, מתחילים גם הם רוצים לקחת לעצמם, והם גודלים וגודלים, ונהיה מחלה מארת, ונהיה בדם חולים. ונזכה ביחד ללמוד היום איך נזכה כולנו להיות עם עין טובה ועם לב טוב, וזאת השם נוח.